זו אחת היחידות היותר מסקרנות ובעיקר היותר סודיות בצה"ל. אפילו שמה, 504, לא מוכר לרבים. יחידת הריגול של צבא ההגנה לישראל. סוכניה הם לעתים אנשים שקרובים לאסד או לנסראללה. אפשר רק לחשוב ולנסות ולדמיין מה הם עושים שם מעבר לקווי האויב, מה המידע שהיחידה הזו אוספת. מלבד הישגים יוצאי דופן שרשמו אנשיה תוך סיכון חיים אמיתי, יש גם שורה ארוכה של כישלונות ומחדלים שחלקם עלו בחיי אדם. עכשיו מנסה ראש אגף המודיעין בצה"ל, אביב כוכבי, לחזק מחדש את יחידת הצללים שהערב יוצאת לאור. ניר דבורי וצוות אולפן שישי התלוו לאנשי 504. طلع علي. انت مين؟ انا صبري. مين؟ صبري. صبر مين؟ صبري مريح. مريح. من وين؟ من جبشيت. זה המון פסיכולוגיה, יכולת בין אישית, ללמוד את הבן אדם שנמצא מולך ולאבחן את הנקודות שבהן אתה יכול להגיע אליו כדי לקבל את המידע. اهدى روق. عندك شويه طلع علي. شويه مي الله يخليك. في طبعا في. ما شربت صار لي 3 يوم. ولا يهمك طلع علي. صلي على النبي. يلا. אחת היכולות הטובות של חוקר זה לזהות ברגע שמי שנמצא מולו עונה תשובות כדי לרצות אותו, ולא בגלל שזה התשובות הנכונות. זה בסוף סיפור על יחסים בין אנשים. מדובר הרי באויב, לפעמים קשה ומתוחכם, לפעמים כזה שממניעים שונים ביקש את קרבתך. ما تعطينيش جواب خيالي، انت مش راعي ولا يحزنون. والله قال لك مزبوط. انا هون صار لي 3 جماعه في البريه هيك. اواعين انخزق ولقيت هون جندي انتوا قتلتوه، جندي سوري. شو الحكي طلع علي؟ على مين تتخوت؟ والله ما عم بتخوت. شو الاساطير؟ لا والله لا. شو الاساطير بقول لك؟ الله يخليك ما عم بكذب عليك والله. ما بتكذب لا والله. אין סוף סיפורים סופרו על היחידה הזאת, בציבור שמה מוכר כ-504, אבל שמה האמיתי כבר שונה. כאן הוא יוצג כעוצבת המודיעין האנושי באגף המודיעין, שם ארוך כמו השמועות על מה שקורה שם, בתוך חדרים אפלים ומעבר לגבולות. أنا بجيب الكلام الصحيح يعني بس والله صدقني أنا مو الجيش السوري لا والله. أنا تابع حزب الله. قالوا لي هون أجي قبل شي 3 جماعي. أنا معي قاذف صاروخي، كان معي قاذف صاروخي ونكتشف عليكم ونلاقي أهداف. نلاقي من نلاقي؟ أنا أنت مش لحالك معنا؟ لا نحن 2 كنا. 2 وين تاني؟ محمود كمشتو كمان. اطلعوا برا شوي يبقوا على راسكم وهوياتكم معكم. اطلعوا برا. זו הצטרפות נדירה לאימון של היחידה, פעם ראשונה שאמן מסכים לחשוף טפח מהפעילות של אנשיה. באימון בו נכחנו תורגל כיבוש כפר לבנוני, אל הבית כאן מובאים שבויים והחוקרים, החקשבים, צריכים עכשיו להוציא מהם מידע ומהר. צריך לדעת בזמן מאוד מצומצם, מאוד מוגדר, להבחן אם יש פה בעיה, אם יש פה משהו מוזר. עושים את זה באמצעות ידע מודיעיני מאוד נרחב, היכרות מאוד טובה עם הגזרה, ויכולת יצירת אינטראקציה טובה עם הנחקר. זה לא לחץ פיזי, זה לא דברים כאלה, זה פשוט יכולת מודיעינית, קשר בין אישי, אינטראקציה, ולדעת לשאול את השאלות הנכונות ולא לוותר. חקירה מהירה כזו בשטח הביאה לשינוי בזמן אמת של תוכניות מבצע עופרת יצוקה. למשל, כאשר חוקר שבויים שהצטרף לחטיבת הצנחנים שנלחמה בצפון הרצועה, הביא לחשיפת מפת קוד של חמאס, עליה סומנו עמדות הלחימה, המטענים והמלכודים שהוטמנו מבעוד מועד על ידי הארגון. نحن كنا بدنا نستنى هدول الدبابات تبعكم جايين، قالوا لنا بيجوا شي يوم ولازم نحن نقذف عليكم. هيا اللي قالوا لنا والله هيا قالوا. هذه المهمة اللي كلفوك اياها. هيدي انا صار لي 3 جماعي هون عم بستناكم. وانت تابع لاي وحده حزب الله؟ حزب الله تبع الجنوب نحن. الا كان عندي قاذف صاروخي وصاروخين معنا. من أي نوع؟ كورنيت. وين هو موجود إسا؟ مطرح اللي كمشوني. نعم. كنا هوني قاعدين قدام المغارة هونيك. بالمغارة مخبينهم. أيوة. אבל במהלך השנים גברה הביקורת גם מבפנים על דרכי הפעולה של היחידה. ארגוני זכויות אדם הפנו ביקורת נוקבת על הדרכים בהם חולץ מידע מנחקרים על ידי אנשי 504, מאלימות פיזית ועד השפלות. זה גם הגיע לבתי משפט. סיפורים יש מפה ועד הודעה חדשה, בסוף עובדים מאוד מסודר, מאוד מדויק ומאוד חוקי. זה לא
יכול להיווצר מצב שבגלל לחץ, פצצה מתקתקת, משהו כזה, אתה תרשה לעצמך להפעיל לחצים כאלה, כי אתה מבין שפה יש עניין של סיכון חיי אדם. המושג של תרשה לעצמי הוא לא קיים. אני אעשה בדיוק כמו שמגד, ברגע שחייליו נמצאים בסכנה, הוא יודע מה לעשות על פי הפקודות, על פי חוקי מדינת ישראל. אותו דבר חוקר, אם צריך להציל את כוחותינו, ודאי שהמצב דורש פעילות הרבה יותר אינטנסיבית. אחד כזה היה מוסטפא דיראני. לפעמים זה לא רק מודיעין בשדה הקרב, הפעם נדרשו החוקרים לפצח מקור איכותי שנחטף מעבר לגבול, שבישראל העריכו שהוא יביא מידע על גורלו של רון ארד. כמו בעולם הרפואה, מתאימים את הצוות הרפואי למצבו של הפצוע. ככל שמדובר בנחקר ערכי יותר, שאנחנו מאמינים שיש לו מודיעין ערכי יותר וחשוב יותר, אנחנו נתאים בהתאם את צוות החקירה. אפשר היום להוציא בן אדם מידע בלי אפילו להרים עליו יד פעם אחת, או לקשור את ידיו, או לעשות פעולה שהיא אקט פיזי? תראה, משום מה חושבים שחקירות זה כוח. אני אומר באופן חד משמעי, חקירות זה מוח. מדינת ישראל וגופי החקירה שנמצאים בה עובדים על פי חוק. מה שמותר מותר, מה שאסור לא עושים. עם דיראני זה נגמר בתביעה על אלימות ואונס. בינתיים הוא מנהל ממקום מושבו בלבנון תביעת נזיקין נגד מדינת ישראל. אנחנו לא עסוקים בשאלה האם אפשר לגייס סוכן, האם אפשר למצוא מישהו שייתן מודיעין במקום מסוים, בסיטואציה מסוימת. יש לנו תשובה אחת לשאלה הזאת, היא ניתן. עכשיו השאלה, איך עושים את זה? גוף אחר של היחידה עוסק בהפעלת סוכנים, על פי פרסומים זרים במדינות שכנות וגם רחוקות במזרח התיכון. אנחנו נפגשים עם האויב. עם האויב הכי נבזי לפעמים. ואנחנו יוצרים מערכת בלתי אפשרית של קשר ואמון הדדי. אנחנו כל הזמן זוכרים שזה אויב. ולפעמים, גם כשאתה סומך על אויב, יכולים להיות מצבים לא נעימים, שהאויב מתהפך עליך, ואפשר גם להיפגע. זה תחום רגיש מאוד, כמעט לא ניתן להביא דוגמאות להצלחה, אבל המודיעין האנושי הוא מרכיב חשוב בבניית פסיפס המידע. הוא מאפשר יכולות ריגול, סיכול וחיסול. היכולת להביא גם את הרקע, הצבע, לא רק המודיעין היבש, חשובים לפעמים אפילו יותר. יש סוכנים שהעבירו את שיתוף הפעולה מאב לבן. לכל בן אדם, גם לך וגם לי, יש את אותו קוד, אותו מפתח שחייבים לזהות. וכאמור, אנחנו מנסים למצוא לכל אחד את אותו מפתח כדי שנוכל להגיע אליו, לסמוך עליו, ובהמשך גם נוכל להפיק ממנו את מה שאנחנו צריכים כדי שנוכל להביא מודיעין איכותי. לכל מופעל יותאם מפעיל ייחודי, כזה שיתחבר אליו אישית, בגיל, בידע, באופי. גם את מיתוס המניעים מנפצים לנו כאן. כסף בדרך כלל זה איזשהו מחזק, זו תשובה שאתה נותן לעצמך למה אני עושה את אותו מעשה. אנחנו מחפשים את הרובד היותר עמוק. אין אצלנו טייפ אחד של אותו מרגל שאנחנו קוראים בספרי ג'ון לקרה שהוא המרגל האלטימטיבי. זה יכול להיות המורה, זה יכול להיות המפקד בצבא של האויב, וזה יכול להיות גם אותו רועה הצאן. שורה של כישלונות על פי פרסומים זרים בלבנון, שם נחשפו רשתות סוכנים שהפעילו אנשי היחידה, והשינויים הדרמטיים המהירים במדינות המזרח התיכון סביבנו הובילו להבנה שהם לא במקום שהיו רוצים להיות בו. כמו כאן, בתמונות שצילמו לפני מספר שנים סמוך למטולה, סייען מגיע למפגש עם מפעילו ליד הגדר, הצבא מאבטח כשלפתע נורו מבית מן הצד הלבנוני יריות שמביאות לפציעתו של הסוכן. הוא נחשף, מישהו ניסה לסגור איתו חשבון. בוא! מה זה? נפילה בתוך זה! הימים ההם כמעט מערב פרוע בדרום לבנון כבר לא יחזרו. הנה כאן קרובת משפחה של סוכן לבנוני שעבד עם ישראל מוברחת לארץ. עכשיו אפשר כבר להראות את התמונות האלה שצולמו לפני שנים מספר בגבול. אנשי היחידה מקבלים את פניה, היא נסערת, מעבירים אותה לחוף מבטחים. למה הוא מצלם?
עכשיו היה צריך להחזיר את הרלוונטיות של היחידה. גובשה תפיסת הפעלה חדשה, נעזרו גם באנשים מחוץ לאמן, זה לא תמיד עבר בלי ביקורת פנימית והתנגדויות. כשהתחיל להתקבל מודיעין איכותי ובזמן קצר הבינו שהכיוון נכון. אם היה צריך הופסק הקשר עם סוכנים שהפסיקו להביא מידע איכותי, כזה שכבר אפשר היום להשיג גם באמצעים אחרים, טכנולוגיים למשל. יחידה 504 הוקמה לפני 60 שנה, וכן עדיין יש בעולם דיגיטלי וטכנולוגי כל כך מקום לסוכן האנושי. מי שהוא חוליה חלשה או שאפשר להניע אותו לדברים שאנחנו רוצים, זה אותו מודיעין אנושי, שהוא סוג של פצצה חכמה שאתה יכול להכווין למקום שאותו אתה צריך. יש מקומות רבים במזרח התיכון שהם מכירים היטב, חלק מאנשי היחידה נולדו שם. עכשיו בימים של הפיכות מתוניס ועד סוריה הם עוקבים בעניין אחר השינויים. אני לא מתייחס למקומות כי אנחנו נמצאים בעצם בכל מקום, ובכל מקום שצה"ל ואמן צריכים אותנו. אבל בהחלט אזורים שהם לסיפור האנושי, הם אזורים שהם אזורי חוצר יציבות, עתיד לא ברור, זה אזורים שאנחנו אוהבים. אנחנו אוהבים מאוד למלא וקומים וחללים. אנחנו נכנסים גם למקומות שלא היינו בהם בעבר, גם באופנים שבהם לא פעלנו בעבר. החוכמה היא להיות רלוונטי ואפקטיבי לצרכי צה"ל במדינת ישראל. מה שכן נחשף הוא כאשר משהו משתבש, כמו כאן בכביש המנהרות לפני 11 שנים. אחד ממפעילי הסוכנים, סגן אלוף יהודה אדרין, נרצח בידי משתף פעולה פלסטיני. ימים של תחילת האינתיפאדה השנייה וגל טרור ששטף את הארץ, ויחידה 504 נקראה להצטרף למאמץ למרות שלא הוכשרה לסוג כזה של עבודה. המשחק הזה שבין אמון מלא במי שאתה מפעיל לבין התהפכות מלאה הוא מאוד מסוכן. יהודה היה חבר קרוב שהנסיבות הביאו בסוף להירצחו, וזה חלק מהסיכונים שהעבודה שלנו מביאה אותנו. أنا سمعت أنهم بيحطوا ألغام بس ما شفته. بحطوا وين؟ على الطريق وبالهواء؟ لا على الطريق. وين زرعوها بقول لك؟ طلع علي. على الطريق. وين على الطريق؟ أي طريق؟ أنت ونازل من الجبل على الطريق لجبشيل، بس أنا ما بعرفهم دول، ما شفتهم، بس أنا سمعت محمد قال היחידה גדלה בתקופה האחרונה וצפויה לגדול גם בהמשך. מדובר בחיילים אלמונים, קשה לחשוף אותם, להראות מה הם באמת עושים. לשמם נקשרת תדמית שלילית. היה חשוב להם להראות גם פנים אחרות. לא רק צבא של טנקים ומטוסים, אלא כזה שקט וחשאי וחכם, להראות שיש לחימה גם בדרך אחרת. סיפור אחר